the Tirza and Erzsébet. And I'd like to say this is the worst performance. All right, Joel, you're on. Oh, wow. חג שמח ויום הולדת שמח לכל מי שבא והתאסף כאן לחגוג 30 שנה ועוד שנה לגשר הרים. 31. Oh,
החברה של פטר. הוא שמח שפטר לא נעל את השער והחליט לצאת אל האקו לשחות באגן העמוק. כשראתה אותו הציפור הקטנה עפה וירדה, ישבה לצידו על הדשא וזקפה. הוא ראה את החתום מתגנב ובא בין גבעולי הדשא. הציפור עסוקה בוויכוח. כעת הזמן לחטוף אותה. וחרש חרש הזדחל על כפות הכתיפה שלו והתקרב. ציפור, תיזהרי! צעק פטר, והחתול הגיב את העץ וחשב. כדאי לטפס כל כך גבוה עד שאגיע למעלה, הציפור תפרח ואיננה. סבא יצא החוצה. הוא כעס שפטר הלך אל האחו והשאיר את השער פתוח. האחו מקום מסוכן, מה תעשה עם זה אם יוצא מהים? פטר לא שם לב לדברי סבא. ילדים כמוהו אינם מפחדים מזאבים. אבל סבא אחז בידו של פטר. נעל את שער הגן והוביל את פטר הביתה. כהרף עין זינק החתול ועלה בעץ. הברווס געגע ומרוב התרגשות קפץ ויצא מן האגן. הוא רץ בכל כוחו, אבל הזאב היה מהיר ממנו. הזאב התקרב והתקרב, הוא הציג את הברווס, תאפס אותו ובלע אותו. כך היו פני הדברים. כך היו פני הדברים. על ענף אחד ישב החתול. על ענף שני ישבה הציפור, במרחק מתקבל על הדעת. והזאב הקיף את העץ הלוט וסבול, והסתכל בהם בעיניים חומדות. פטר עמד מאחורי שער הגן הנעול. הוא ראה כל מה שקרה. ובכלל לא פעם. פטר אמר לציפור הקטנה. עופי מסביב לראשו של הזאב, ותיזהרי שלא יתפוס אותה. הציפור פער את לאו בזעם, פער וסגר, אך לשווא. אוי, כמה הרגיזה הציפור הקטנה את הזאב, וכמה התאמץ הזאב לתפוס אותה. אבל הציפור הייתה זריזה ממנו, והזאב היה עובד איתו. של הזאב ומשך בכל כרחו. וכשהרגיש הזאב שנלכד החל מקפץ בפראות כדי להשתחרר. אבל פטר קשר את הקצה השפוץ כנתהדק החבל סביב זנבו. ואז יצאו הציידים מן הים. הם עקבו אחרי הזאב והיו יורים בלחיתם. אבל פטר ש... ועכשיו
לעצמכם את תהלוכת הניצחון. ראש פטר. ואחריו הציידים המובילים את הזאב החום. ובסוף השיירה, סבא והחתול. סבא נהנה את ראשו במורת רוח קוראונס! מעליהם התעופפה הציפור הקטנה וצייצה בעליצות. ואם תקשיבו יפה יפה, תוכלו לשמוע את הברווז מגעגע בבטן הזאב. כי הזאב, מרוב בהילות, בלע אותו חיים. היינו כבר כאן. אבל עדיין לא מושלם עד שנודה לסבתות וסבר שבלע את ברווזים. שקרו בטעם, נגיד להם עוד הפעם, עוד הפעם. הדגל, זה המשלט, הוא נמצא בערך מעל לבית הקברות, ימינה. פה, לפי האוכל, אם זה לא חדר האוכל, אז זה משהו ליד חדר האוכל, זה בית הילדים שהיה. ברוב מה שבטוח הוא, שם, איפה שאני מעמד את המקל, או אתם רואים לבית הקברות. פה, מה שאנחנו רואים לפנינו, אני חושב שזה שרידי חדר האוכל, אבל אני כבר לא רוצה להעיז ולהגיד בדיוק לזהות על הסנטימטר. לי נדמה שזה שרידי חדר האוכל. מה שבטוח הוא, יעמידו את השלט שיהיה כתוב, פה הייתה בית הרבה מ-1939-48. השלט עצמו נמצא עכשיו באוטובוס שלנו, הוא יישאר בו ברשות והם יקימו אותו. זהו. הצינור הוא צינור מנסמן שציון כהן עשה את הראשים שלו, אם מישהו זוכר. מה? Thank you.
מפי החזן הצבאי. שר הביטחון מר מרדכי ציפורי להסיר את הכיסוי מנס הקוממיות. בביצוע זמר אהוד כהן. שום לא תקום חקלאות, שכאן לא אפשר יהיה לבנות יישוב, שהתנאים...
מתבקש להישאר במקומו עד עזיבת פמליאת סגן השר את רחבת הטקס. המשמעת תגיד את זכור, הקהל מוזמן להתקבל.